משחקת ברובלוקס, אז בואו נתחיל. אוקיי. הנה. וואי, תקשיבו. בחרתי כולם קשה. יש כאלה שאומרים שהוא לא קשה, יש כאלה אומרים שהוא קשה. אוקיי, אני אומרת שהוא קשה. לא יודעת מה. תראו. אוקיי. הנה אני מגיע. זה קשה. יש צהוב, יש ורוד. אני בחרתי את הוורוד. אני אחרי זה אעשה, נראה לי, אם יהיה לי זמן, אני אעשה סרטון שאני נכנסת לצהוב. אם יהיה לי זמן. הכדורים האלה קשים. אוי, נפלתי. כאילו תקשיבו, לפעמים שאני נופלת, אז אני כזה מגיעה למקומות. דונט. הנה הכדורים. פשוט צריך לחכות טיפה ואחרי זה לרדת. כן, זה כאילו קשה. כל פעם אני נופלת באותו מקום. כל פעם אני אפול באותו מקום. אז אבא. אוקיי. הנה. אוקיי, די. וואי. הנה עוד פעם אנחנו בכדורים קשים האלה. יש! עברתי. יופי. יופי. וואי, ראיתם עוד שנייה נפלתי. לא! נפלתי, יופי. רק דיברתי, נפלתי. תקשיבו, זה ממש קשה לעבור את זה. ממש קשה. אני נראה לי לא אפול עד הסוף. אני אשאר יותר למטה, אבל אני לא אפול עד הסוף. כן, אני לא אפול עד הסוף. עוד פעם אני בכדורים. וואי. הנה אנחנו עוד פעם בה.
תקשיבו, אוי, זה קשה. נפלתי פה מתישהו. נראה לי אתם לא זוכרים, אבל בסדר, שנפלתי פה. הנה גלידות, ימי ימי ימי. ימי, תות, ימי וניל. ופף. תראו, אני הכי שונאת את החלק הזה. הוא קשה. זה, לא, עבוד, אומייגאד. אני חושבת שעבוד הזה, אומייגאד. מה, כאילו, מה? זה חמודה. גודי. מתוקה. זה נופל. וואו. אריות. זה קשה פה, כי צריך כאילו להסתכל למטה ככה. אוי, זה קשה. תאמינו לי, זה קשה בטירוף, תאמינו לי. פיו. זה עוד מתנדנד. אף פעם לא הגעתי עד לפה. אוי, לא. המרגישה שאני נפסלת. אין, הרגשתי. לא. הרגשתי שאני הגעתי, כאילו, שאני נפסלת. הרגשתי. סוכריות. ועוד פעם הדבר הקשה הזה. הלוואי שלא יהיה אותו, הלוואי. זה עוד פה עושה לי יותר מהר. הנה עוגה. הנה, פה אני מרגישה שאני נופלת. אני מרגישה את זה נופל. לא? יש, תודה. אף פעם לא הגעתי אל פה. מה? אומייגאד. מה עננים? מה זה יפה. לא. נו, די. אלא תתאפסי על עצמך. תצליחי. תקשיבו, זה קשה ברמות. אני לא יודעת איך אתם מצליחים, אולי, אבל לי זה קשה ברמות. עוד שנייה נפלתי. אם אני אפול, שביעו. זה קשה. הנה. וואי, אני נתקלת בנרות האלה. לא. מה? אני אחזור אליכם שהגעתי לנרות, לעוגות.
או שאני אפול. הגעתי לעוגות, אני אחזור אליכם שאולי סיימתי את זה. טוב, עכשיו אני אחזור אליכם שסיימתי את העיגולים האלה ששם. סיימתי את העיגולים, אני אחזור אליכם שאני סיימתי את הקו הזה שם. סיימתי את הקו, אני אחזור אליכם שסיימתי את זה. וואי, זה נראה קשה. אני נפלתי לפני זה ועוד פעם הגעתי לפה. וואי, זה מעצבן. אני אחזור אליכם שסיימתי את המקרונים. לא יודעת מה זה. סיימתי את המקרונים, אני אחזור אליכם שסיימתי את הגשר. את הגשר הזה. כאילו אני אחזור. תודה שצפיתם.